היי לך. אני רוצה לספר לך על מקרה, אני לא אקריא לך אותו מהיומן, אבל אני אספר לך עליו. זה מקרה שמדגים את איך שהגוף מגיב לכל מיני מצבים, ואיך הגוף יכול להשפיע על מה שקורה לנו, מה שאני קוראת לו בקורס, הנוהל הקבוע שלנו. אוקיי. אז מעשה שהיה כך היה. אני הייתי אימא צעירה לילד קטן, הבן שלי הגדול, יש לי שלושה בנים, זה כשהיה לי רק את הבן הראשון. באותה תקופה היינו גרים במנצ'סטר באנגליה. ויום אחד נסעתי העירה עם אוטובוס, עם הבן שלי שהיה קטן בעגלה, וחזרתי אחרי זה הביתה גם כן עם אוטובוס. וכשהייתי צריכה לרדת בתחנה כדי להגיע הביתה, איכשהו הסתבכתי עם העגלה, ולא הצלחתי להוריד אותה מהדלת של האוטובוס. לא יודעת מה קרה שם, פשוט הסתבכתי קצת עם העגלה. ונהג האוטובוס, באופן שמאוד מאוד לא אופייני לאנגלים, קרא לי, "You stupid woman." עכשיו, את אישה, איזה אישה טיפשה, כן? בתרגום חופשי לעברית. עכשיו שתבינו, המילה טיפשה בשבילי זה העלבון הכי גדול שאפשר היה לעלוב בי במשך כל חיי. טיפשה זה באמת היה הדבר, אני חושבת מכל העלבונות והכינויים שאפשר לכנות אותי, אם מישהו היה אומר לי טיפשה, זה הדבר שהכי, הכי, הכי, הכי פגע בי. הכי פגע בי. ולמה? כי זה כבר סיפור אחר, זה כבר שייך לסרטון אחר, להמשך הדרך. אם אני אזכור, אני אצלם גם את הסרטון הזה. על הסיבה למה. אבל הוא קרא לי טיפשה. עכשיו, אני זוכרת את הרגע הזה, אני זוכרת את הרגעים שהיו אחרי שירדתי מאוטובוס. אני ידעתי כבר אחרי טיפולים שעשיתי, אחרי שלמדתי לזהות את הנוהל הקבוע של הגוף שלי, ידעתי שהתגובה המיידית שלי לעלבון מן הסוג הזה, זה שהחזה פשוט נסגר. פשוט נסגר ואני לא יכולה לנשום. זה פשוט הופך להיות קוצר נשימה ממש ככה. ידעתי שזה הנוהל הקבוע של הגוף. וכשירדתי מאוטובוס עם הבן שלי, ידעתי שיש לי את הבחירה. הרגשתי את זה, פשוט הרגשתי את זה. ידעתי שאני יכולה לבחור האם אני הולכת להיפגע ולסגור את החזה ולא לנשום ופשוט להיפגע, כמו שאני מגיבה תמיד. או שאני יכולה גם לבחור אחרת, אני לא חייבת להיפגע, אני יכולה פשוט לעבור הלאה. ידעתי לזהות את השניות האלה, זה קורה כל כך מהר הדבר הזה. אבל הייתה לי את הבחירה, האם אני רוצה להיפגע או לא רוצה להיפגע. אני חייבת להגיד שבאותו יום, אני בחרתי בסופו של דבר, ואני יודעת שזאת הייתה בחירה לגמרי לגמרי מודעת שלי, אני בחרתי כן להיפגע. והחזה נסגר, ולא יכולתי לנשום. הכל כזה מקובץ. אני נפגעתי מהטיפשה הזאת. אבל אני חייבת להגיד לכם, רבותיי, נהג האוטובוס הזה עשה עם חסד. חסד לא יתואר. בגלל שהוא קרא לי טיפשה, קרא לי stupid woman, ובגלל שאני זיהיתי את הנקודה הזאת, אני ידעתי שאני יכולה לבחור האם להיפגע או לא להיפגע. באותו יום אני בחרתי להיפגע. במשך שבוע שלם החזה היה סגור. שבוע שלם התקשיתי לנשום. שבוע שלם חייתי בתוך הפגיעה הנוראית הזאת של הטיפשה, אבל היא מוצתה. זהו. אני נפטרתי מהטיפשה מאז. אתם יכולים לקרוא לי טיפשה עכשיו כמה שאתם רוצים, זה לא מטריד אותי. סליחה. אבל כן, האמת היא שמאז זה די מיצה עבורי את הנושא הזה של הטיפשה. לא שאני אוהבת את זה שקוראים לי ככה, כן? אבל
אבל זה די מיצה עבורי את העניין. ולכן מאז יצא מתוק, והכל תודות לזה שבאמת ידעתי לזהות את הרגע הזה בגוף, וידעתי לבחור, ידעתי יותר נכון שיש לי את האפשרות לבחור. זה מה שחשוב. ואם תלמדי את זה, תעשי רק טוב לעצמך. אז יאללה, לכי תעשי את זה ושיהיה בהצלחה.